בואו ובואו איתי להר סיני אם אתם רוצים למות. אוקיי, בסדר, משה. אני אלך קדימה ואתם תבואו אחריי. אוקיי, משה. האדון והבקר שלנו יבואו איתנו. סוף סוף קצת לנוח. מה אתה חושב שהגענו מצרים? אתה יודע. בגלל של מים. צילום. ילדים, אל תתפרעו. איזה מקום נפלא. קצת נופש, קצת חופש. הר סיני. מה אתם מתהפכים? בסדר. רגע, מה אתה חושב שיהיה פה? איזה יופי פה. אוי, אתה מזרים בעין. אוי, איזה יופי. חד טוב. טוב, תשקע באדמה פה. קצת יותר מהר, סיניו אתה. נהיית. אוי, אני רק שוקלת 200 קילו, זה מספיק. זאת סוער, איזה דגים מופלאים בשביל שסבתא שלי עוד שבוע יבוחר. נו, אחלה מקום. בוא נאכל. תתכסה בנחת. אוי לי, ממא מיה, בואי תקומי. טוב, בוא נשב פה. נעם. אוי, המצרים באים. אנחנו חייבים להיות מוכנים בכל מצב. בוא נתפוס את היהודים הפרצופים האלה. בסדר, פרעה. איפה אתה חושב שהם יהיו? אני חושב שראיתי אותם איפשהו פה. הם על הר סיני. תתקדמו. קדימה. אש! לא! בנות! צילו, אנחנו טובים! וזהו סוף דבר. פרחחים! פסוקים. וזהו סוף יציאת מצרים.